כמו יצא מתוך ז'ורנל. וואי וואי אני כבר מחושמל. וואי וואי איזה מותניים, פשוט לשטוף את העיניים. כשהיא בשטח כולם במתח, המבט אינו יכול להשתחרר, והיא יודעת שהיא משגעת, יש לה מה שלאף אחד אחר. יש לה סגנון מיוחד ואור שבועק בעיניים, אבל היא נשארת לבד ואני פה זורק לשמיים. וואי וואי היא כמו יצא מתוך ז'ורנל. וואי וואי אני כבר מחושמל. וואי וואי איזה מותניים, פשוט לשטוף את העיניים. כשהתקרבתי מיד הרגשתי איך חום עולה בכל הגוף, מיד נגנבתי והתאהבתי, מצאתי את עצמי על סף טירוף. יש לה סגנון מיוחד ואור שבועק בעיניים, אבל היא נשארת לבד ואני פה זורק לשמיים. וואי וואי היא כמו יצא מתוך ז'ורנל. וואי וואי אני כבר מחושמל. וואי וואי איזה מותניים, פשוט לשטוף את העיניים. וואי וואי היא כמו יצא מתוך ז'ורנל. וואי וואי אני כבר מחושמל.